ולעד פה התרשק, יש סולמית. לא הקשתי. אבל הקשתי. English style. שגוי. שגוי. הקשתי. קשתי! מה קורה, אבאלה? חלום רע? שלם חשבונות. תן, תן. כך, סגרתי לך את הפינה. טוב. טוב. חדש באפליקציית לאומי. תשלום מגוון חשבונות בטאץ' אחד. פשוט צלם ושלם. לאומי דיגיטל טאץ', בנקאות סלולרית מובילה בישראל. לאומי איתך.